אוקיי, עוד כמה מילים בכל זאת על תלת מימד, אני לא יכול להתאפק, אז בואו נראה. קודם כל, כמה דברים נחמדים באובייקט עצמו, בתפריט, סליחה, 3D, יש לנו Browse 3D Content Online, מה שיקח אותנו לאתר של אדובי, יש לנו פה כזה באנר מאוד יפה, יש לנו פה אפשרות בעצם גם להוריד חומרים חדשים, ספריות של חומרים, גם אפשרות להגיע לכל מיני אתרים ולהוריד בהם אובייקטים תלת ממדים ולהביא אותם אל תוך פוטושופ. גם אפשרות להגיע למרקט פלייס של אדובי וגם להגיע לאקצ'יינג' של אדובי. בכל אחד מהמקומות האלה יש לנו עוד הרבה מה לחקור, ללמוד ולראות. אני גם ממליץ מניסיוני על אתר נחמד שאפשר להוריד בו טקסטורות שנקרא AQ Studio תחת אקצ'יינג' ב-AQ Studio. יש לנו אפשרות להוריד גם טקסטורות, גם דרך אגב שימו לב תמונות HDRI, גם backdrops, כל מיני רקעים מרהיבים וכו', ופה אנחנו ממש יכולים להוריד טקסטורות, לדוגמה נלחץ על ליקוויד, סתם לדוגמה, יש לנו פה הרבה מאוד טקסטורות מימיות אלו או אחרות. נוריד רגע את זה ונחזור לפה. עוד משהו נחמד, תחת 3D יש לנו אפשרות להגיד ground plane shadow catcher. בוא נראה מה זה עושה. אז לחיצה אחת, קופץ לנו איזושהי הודעה, שאומר שאנחנו בעצם צריכים ray trace render quality לפחות בשביל לראות את זה. אנחנו נסמן את האובייקט, נלך ל-quality ray trace draft, ועכשיו שימו לב מה קורה להצללות. מדהים. לא רק שיש לנו צל על האובייקט עצמו, יש לנו צל גם על הרצפה. אפשר לראות את זה פה, ועוד פעם זה כמובן מדהים. אני כבר הורדתי את האובייקטים, את המטריאל, סליחה, את החומרים, מהאתר, ואם אני רגע מסמן את אחד מהחומרים פה, ונלחץ רגע על בעצם על הטקסטורה, אז יש לנו אפשרות, מתוך הטקסטורות האלו, פה שימו לב, גם לטעון את החומרים שאנחנו הורדנו, לדוגמה נוריד פן, אני אגיד לו append, מצטער שזה יוצא קצת חתוך בגלל הרזולוציה שאני מקליט. שימו לב, יש לנו פה הרבה מאוד אובייקטים, הרבה מאוד סוגים, שאנחנו יכולים פשוט לבחור, ואנחנו מקבלים פה עוד תוצאות מאוד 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 יפות ברמת האובייקט עצמו. ושוב, אני ממליץ מאוד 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 לחקור את כל הנושא הזה של תלת ממד, כי שוב, זמננו קצר ושמלאכה מרובה יש עוד הרבה מה להראות וזהו, שיהיה לכם בהצלחה.